להרוויח חיים בזכות שתיקה, סיפור מדהים, שיעור 173, סימנים טובים לשנה טובה, משנכנס תשרי מרבים וגם זו לטובה. בעזרת השם יזבורך, שיעור 173, קוף עין גימל. לפני השיעור אמר יהודי טוב, שהוא מתחזק כל פעם בקו השגוח הפרוטיס, וקוף עין גימל, הוא מרגיש שזה ממש אמת בשבילו. קבל עזרה גדולה. מתחזק, אז יש לו עזרה גדולה, ברוך השם. ממשיכים חלק החמישי בפרק ד', אחרי שכבר למדנו בשיעורים הקודמים, הדוגמאות של בין אדם לחברו, הפעולות שעושים כאן והתועלת זה שם למעלה. אז נשאר לנו עוד שלושה דוגמאות. ולחמויל עניים ולרחם עליהם. חמלו, לרחם על עני, עוני ואביון, וגם חמלו. יש הרבה מה לדבר על הנושא הזה, אבל רק בקצרה, מה זה רחמים וחמלו? כתוב במדרש שרחמים יש בכל העולם. יש כזה מושג גם כן שגויים מרחמים אחד על השני. יש לו אוכל ושתייה, השני מבקש לו, ייתן לו. חמלו זה רק אצל היהודים. חמלו אין אצל הגויים. חמלו הפירוש אין לי, מכיוון שאתה רוצה, אני הולך לחפש ממקום אחר כדי להשיג בשבילך. זה נקרא חמלו, וזה רק אצל היהודים. נזכרים שהרב מבריסק הסביר, כתוב בתחיל הספר של שמויס, בת יובס פארוי מצאה את מוישה רבינו בתיבה, הוא לא רצה לאכול ממנה אוכל של גויים, אז פתח מויל אולוף, היה לה חמלו, והיא הולכת להשיג אוכל מיהודים. שואל הרב מבריסק, הייתכן? הרי חז"ל הקדושים אומרים שחמלו אין אצל הגויים, אז מה קרה שכתוב כאן בתחמל אלוף? אומר הרב, מה כתוב ברש"י שלפני זה? לרחוץ על היאור, לרחוץ מגילולי בית אביה, היא התגיירה, ברגע שהתגיירה, כבר קיבלה חמלו, בתחמל אלוף, הוא לא רוצה אוכל שלה, היא תלך להשיג במקום אחר. זה נקרא חמלו. אז חמלו ורחמים צריכים אחד את השני. ואחרון אחרון חביב, וליסבויל חרפוסום כשמעיר אויסום אלו אבוידו, ומייחל אויסום ומיירום בגמול ובאוינש. יש כזה מושג שיהודי מעורר יהודי אחר שאסור לעשות דבר זה וזה, הוא אומר לו, דע לך שחזל הקדשים אומרים, או בתורה כתוב שיש עונש על זה, לא שהוא מפחיד אותו, ולא שהוא צועק עליו, הוא עושה את זה כמו שצריך. והוא אומר, רד ממני, מה אתה רוצה ממני, מה התלבשת עליי? הוא מבייש אותו. אז היהודי האמיתי, שהוא מוכיח אותו, הוא בכלל לא נפגע. כתוב כאן כליסבויל חרפוסום, כי הוא מרגיש שהוא בכלל לא בעניין כאן. לא פוגעים בו. מה, הוא אמר לו שולחן ערוך, זה עניין של בן אדם עמוק, אם תסתדר עם הריבונו שלו, מה אתה רוצה ממני בכלל? הוא רק מעורר אותו, דע לך, היום שבת, ואסור לעשות דבר זה וזה. כל מיני הלוחס שמעורר אותו, והוא מקבל ביזיונות, חרפה, והוא עומד בצד, זה בכלל לא קשור, זה לא צריך אפילו לצלוח לו, אין איזה שום קשר איתו. זה נקרא ליסבויל חרפוסום, אז צריכים אחד את השני לזכות בכזה דבר, אז חייבים לעשות פעולה אחד עם השני. נו, נמצאים כבר בשעות האחרונות של סוף שימפי, יש טעם לשבח כמה מילים של ראש השונה, של חודש תשרי, סוף שימפי א', חסדי השם שכבר נמצאים כאן. כתוב שעושים סימנים טובים בתחילת השנה כדי שיתעוררו הסימנים הטובים האלו לכל השנה. בזכות זה תהיה לנו סימן טוב וכל טוב סלו. השאלה היא כמה צריכים להתעקש ולעשות את הסימנים האלו. למדנו בחוי וסלבובויס
בסחילס פרק ד', שאסור להיכנס בסכנת המידות הטובות. בסכנת מידות, אם יהודי הולך למקום שמכיר את עצמו ויודע לפי התכונות שלו, לפי הניסיון שלו עד היום, שלא יוכל לעמוד בניסיון, ויודע שיכעס שם, אסור לו לכתחילה להיכנס לשם, כי הרי הוא מקום סכנה. כמו שאסור להיכנס לסכנת אש ולגוב העריות ומקומות סכנה למיניהם, כך למדנו, והוא יאמר שינצל, ובסוף הוא נכשל ונכווה, למדנו בתחילת פרק ד' בשער הביטוחן שהוא יהיה נטבע על זה, כי הוא הזיק את עצמו, שזה אסור לפי התורה. וכן הוא אש הכעס. זה נקרא המידות. יש כאן סכנה של כעס. ואם כך, לא נכנסים לשם. אם זה בבית הכנסת, שהוא יודע שיש לו טענות על הגבאים ועל השמשים, על החזנים למיניהם, וידון אותם לכף חובה, או שיהיה מוכרח לדבר עליהם דברים לא טובים, הוא פטור מלהתפלל שם בבית כנסת זה, שילך לחפש מקום אחר שאין לו טענות שם, ויהיה רגוע ויציל את נפשו מאש הכעס. וכן, הוא רוצה ללכת לבית אכסניה, להתאכסן לשבת וחג, וכבר יודע מראש שאין לו שם יישוב הדעת, וקרוב לוודאי שיצטרך לכעוס שם על דברים הגשמיים, וישבית שם את שמחת החג. יהודי המתחזק בביטחון ויש בו יראת חטא באמת, ברור כשמש בצהריים שהוא פטור, ואולי גם אסור ללכת לשם. זה לא בושה כששואלים אותו, מדוע לא באת לשם עם כולם לאכול סעודת החג? מדוע לא באת לשמוח עם כולם? מדוע לא באת להתפלל במקום הקבוע שלך? זה לא בושה לענות, אני עובד על מידת הכעס, וכאן זה מקום סכנה עבורי, אני מכיר את עצמי ואת בני ביתי, ויודע שלא אוכל לעמוד בניסיון. והשם הטוב יראה ללבב, כי הוא בוחן כליות ולב, ושכרו יהיה גדול, כי רב הוא. והשם הטוב יקבל תפילות ברחמים ממקום אחר, ובטח הוא יפעל ישועות לטובה ולברכה. מספרים על צדיקים הקודמים שנשאו ימים ושבועות להיות בחגים אצל הרבנים שלהם, קדושי עליון, ועל ידי זה יושפע להם שפע כוחות לכל השנה. אבל הצדיקים האלו לא היה אכפת להם כלום מכל קשיי הדרך, כי כל הזמן הם היו בבחינת שיביסי השם לנגדי סומד, וכך הם נסעו בשלג, בכפור, בשמש, במדבר, והוכיחו את עצמם שעמדו בניסיונות הדרכים הקשים ביותר, וידעו כל הזמן כי אתו ימודי מי יש השם או יש הזויס, ולא פחדו כלל מכל ניסיונות הדרך, היו נזהרים מאש הכעס לא פחות מאש להבה גדולה שהוא סכנת חיים. הם ידעו ללמוד, הם למדו, והרי ידעו מה שכתוב בזוהר הקדוש, שצריכים לעבוד הרבה זמן עם רחמים מרובים להחזיר את הנשמה לתיקונו שיהיה כמו שלפני הכעס. אז מה הבושה לומר שאינני מגיע לשם כי קשה לי לעמוד בניסיונות המקום? עד רבה, הוא אומר את האמת, וממנו יראו וכן יעשו עוד כמה משפחות טובות. כי מי הוא זה ואיזה הוא שרוצה להביא על עצמו חלילה מחלות במקום רפואות? ומי יודע אם יוכל בכלל להתרפות אחר כך ויצא כל שכרו בהפסדו? מספיק לנו ניסיונות שבכל יום בבית, צריכים להוסיף עוד מבחוץ? די לנו מן הראשונים, והלוואי שנוכל לעמוד בהם. מה לי להיכנס למקומות של סכנה, ולעבוד אחר כך כל כך קשה לתפור ולתקן את הקרעים? שלמה המלך אומר בקהלת, החוכם עינוב בראשוי, ועל זה פוסק רבון של ישראל החופץ חיים. במשנה ברורה, הלכות ראש השונה, סימן טוב קוף פי גימל, סעיף קוטן היי, שיש עניין לעשות סימנים טובים בראש השנה.
הוא מביא שם את הגימורת, מה שכתוב במסכת קרייסויס, דף ווב עמוד א' למעלה, אביי אומר שיש עניין לאכול בליל ראש השנה חמש דברים, קארה, רוביה, קרסה, סילקה ותמרים. צריכים לאכול? מצוין. למה? לסימן טוב. אותו אביי, הוא אומר במסכת אויריויס, דף י' בייז, עמוד א' יותר למטה, שבראש השנה יש עניין להסתכל על הקארה ורוביה, קרסה וסילקה ותמרה. מה קרה? זה לא מאמר אחר. אותו אביי, בקרייסוס הוא אומר לאכול, באויריויס אומר למח זה, להסתכל. יש הבדל גדול להסתכל או לאכול. וואה, על להסתכל אומרים ברוכה. התשובה היא פשוטה מאוד. הוא עשה חסד להרבה אנשים שלא ניכנס לעצבים. יש סבא וסבתא, הורים למיניהם, שיש להם עצבים שאם חלילה הילד, הבן או הבת, לא אכלו מהסימנים האלו, אוי ואי, מי יודע איזה שנה מחכה לך, כמה השקענו כסף וכוחות עד שבישלו ועפו את זה ועשו את זה תמים, תאים, למה אתה לא אוכל את הקרסה, הסילקה, הרוביה והקרה, תאכל, תאכל משהו, שיהיה לך לסימן טוב, ואם הוא לא אוהב את זה, אומר, אני לא אוהב, אני אקים, מה אני זאת? אז מה יהיה כאן? הסבתא כבר חושבת, מי יודע איזה שנה מחכה לך? הגיע אביי, והוא הסתכל על כל הדורות עד שמשיח יגיע, והוא ראה ברוח הקודש שיש כאלו שיכנסו לעצבים. אז הוא אמר, מספיק להסתכל. אתה אוהב את זה? תאכל לבריאות שהוא אוהב לסימן טועים. לא אוהב, שיסתכל ויגיד את היי רצון, שיבוא זכויותינו, והוא יצא ידי חובה. אומר החופץ חיים, אז כל הדברים האלו עושים הכל לסימן טוב, זה העיקר. מכריז החופץ חיים במשנה ברורה, רק חבל שזה כתוב באותיות קטנות כאן בצד, צריכים לעשות שלטים גדולים ולתלות את זה בשער הראשי בכל בית כנסת ובכל בית מדרש ובכל ישיבה, וכמובן על הדלת של הבית. אומר החופץ חיים, פשיטה שיזהר מאוד שלא יכעס בימים האלו. לא כתוב כאן סתם לא לכעוס, שיזהר מאוד. מה הפירוש להיזהר מאוד? לעשות השתדלות ולהשקיע כוחות. אם אתה יודע שיש איזה סכנה במקום מסוים, עושים שילוט וכותבים זהירות, להיזהר. הוא ממשיך הלאה, הוא אומר, מלבד גודל האיסור שבכל השנה אסור, אבל בימים האלו, הרי אתה רוצה סימן טוב, הוא אומר כדי שיהיה לך סימן טוב, רק מה כן? יהיה שמח ליבו, ובטוח בשם, תתחזק בביטוח ובשמחה, עם התשובה ומעשים טובים. ומילא, אז אם החופץ חיים, זכוס יוגן עולנו כותב, ויזהר מאוד לא לכעוס, היה אחד רבי יהודה פתיה, גדול המקובלים בדורות התחונים, תעטוב עליו, יש סיפור שבאחד מלילות ראש השנה בירושלים, התארחו בביתו 50 עניים. כולם לקבל אוכל, זה סיפור, 50 עניים לתת אוכל, הוא בעת תחילת הסעודה, אחד האורחים העניים, הוא עשה איזה תנועה עם היד ועם הרגל, משהו לא רצוי, וכל הנרות שהיו על השולחן נפלו, התהפכו ונשפכו, זה היה עם שמן, עוד היה לפני תקופת החשמל, אין חשמל, אין אור, ראש השנה חושך בחדר, איזו הרגשה, אוי אפשר לחוס, אפשר להגיב, במקום לעשות דברים שלא צריכים לעשות, אז הוא עשה מה שכן צריכים לעשות, הוא העיד על עצמו אחר כך הרב פתיה, לא כעסתי שום שמץ של כעס, ידעתי שזה ניסיון מייס השם או איסו זויס, הוא קם, השיג נרות אחרות ושמן, נכנס אצל שכן, הביא מהגז שדולק שם באש, והוא, כמו שההלכה אומרת, להעביר אש מאש ישנה, והאירו שוב את השולחן, יש אור חזרה, ברוך השם, והוא הרגיש טוב עם זה, עבר הניסיון בשולחן. אבל אם חשבנו שזה כל הניסיון, עכשיו מגיע הניסיון פטר שתיים, לאחר כמה דקות נהיה כבר אור, צריכים עכשיו לאכול. הרבנית הצדקנית נכנסה,
עם מגש גדול, עמוס דגים, מעשה ידיה להתפאר, שהכינה ועבדה כמה ימים להיטיב לאורחים ביום הגדול הזה, מתקרבת לשולחן עם המגש של הדגים, בום! הרבנית החליקה משאריות השמן שהיה על הרצפה, הכל נשפך יחד איתה, מאוד לא נעים. כמה תרחה יש כדי להכין דגים. אוי, יד הרבנית ביחד עם הדגים, הכל על הרצפה, אין כבר טעם לאכול איזה, איזו הרגשה, במקום להיות בהרגשה שמי יודע איזה שנה לא טובה מחכה לנו, תראה, אסון אחרי אסון, אוי וי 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 וי, הכל נשפך, נו, והיא על הארץ, גונחת מכאבים, דגים אין כבר, אי אפשר כבר להגיד שנהיה לראש ולא לזנב, אין כאן ראש, אין זנב, הכל על הרצפה, הכל שחור! אומר הרב פתיה, מה עליי לעשות עכשיו במקום להגיד אוי זה אוי זה? נו, בר, צריך לעזור לאשתו, עזב את מקומו. קמתי, הוא אומר, לסייע לרבנית הצדקנית להרים אותה מהרצפה. זה עושה, בעל שהוא צדיק. אבל ברגע שהוא התכופף להרים אותה, בום, היה שמן על הרצפה. אז הרב פתיה גם כן אומר על עצמו, אני החלקתי ונשתתחתי על הרצפה בסמוך לגברת. נו. איך צריכים להרגיש? אז אדם שאין לו שכל, לא יודע איך לגשת, אומר, מי יודע איזה שנה יחכה לנו? כל כך הרבה נפילות, גם אין אור, גם נשפח, אין דגים, הבעל ואשתו שניהם על הרצפה, כל כך עבדו קשה בשביל העניים להיטיב להם, תראה המצב כאן, הכל על הפנים על הרצפה, אוי זה מי יודע, במקום להגיד כל השטויות האלו, הוא קם, שבע איפול צדיק וקום, שלט בעצמו, הוא העיד על עצמו אחר כך, לא נתתי ליצר שישלוט בי הכעס, שלטתי על עצמי ואמרתי, גם זו לטויבו, הכוי לטויבו, כל מה דוד רחמונו לטאבוביד, לא חוכמה להגיד שהכל לטובה כשיושבים על השולחן ויש אור והמלצה מביא את האוכל והכל דופק 100% פילי פלוי עם כל האוכל, הכל בסדר. כמובן, אז אם לא תגיד גם זה לטויבו, הכל לטויבו, אז זה סתם שויטה. בטח הכל לטויבו, כשמגיע ניסיון והכל הולך נגד הטבע, הכל הולך הפוך, אז למה שזה לך ככה? כנראה מישהו מכוון את זה. אז הוא אמר, מייס השם אוי סוזוי, היא נפלוס בעינינו, הוא לא יצא מהשלוות הנפש, לא כעס שום שמץ של כעס על המצב, כלל וכלל. התגברו, עברו החגים, ברוך השם, ברוך השם שקמו, לא כאב אחר כך, התפללו. איי איי איי, מעיד על עצמו, אחר כך הרב פתיה, הוא סיפר לתלמידים, באותה שנה, במקום להיות עם עצבים ועם נרבים, שלא ילך טוב, אז הוא אמר, מכיוון שזכיתי, שהשם נתן לי מתנה, גם את הביזיונות והאיסורים, וגם שלטתי על עצמי ולא כעסתי, באותה שנה זכיתי לכזה שנה טובה, שבכל ימי חיי לא זכור לי שנה טובה כזאת. היו לי הרבה גילויים גדולים וחידושים בתורה, בנגלה ובנסתר, ידוע הרב פתיה כתב המון ספרים שזה אב מלוכה לכל המקובולים. באותה שנה הוא זכה שקיבל כאילו אורות, כאילו גילויים מן השמיים, שצריכים לעבוד כל כך קשה על זה כדי לקבל כאילו גילויים. הוא קיבל את זה במתנה, למה? כי הוא עבד על עצמו, הוא עבד קשה לא לכעוס ולשלוט על עצמו. נתנו לו תמורת זה מתנה מן השמיים. הוא לא צריך מתנה של דולרים, ולא צריך מתנה של כסף וזהב. המתנה שהוא ביקש והוא הזמין, סוידוי של התוירו בניגלו בניסטר, ככה הוא העיד על עצמו הרב פתיה. דרך העולם, כשיודעים שיש מקום סכנה, עושים כל מה שאפשר, גדר חזק, גבולות, סייג, כל מיני שמירה עם שלטים, זהירות, אסור להיכנס כאן. זה לא חוכמה להיכנס לבור עמוק ואחר כך לצעוק אצילו, אצילו. זה לענייני דיומה. מחכה לנו חודש תשרי תשפ"א, שלא הכרנו עד היום. היו רגילים כל השנים, מי שרוצה לנסוע, מחליט, צוחר רכב, לוקח טנדר או אוטובוס, נוסעים, נכנסים.
ממלאים מזוודות ונוסעים. אז לפני הנסיעה, שאלפי אנשים מחליפים עכשיו עיר ממקום למקום בחודש תשרי, מעיר לעיר, צריכים הכנה נכונה, שייתכן שנסיעה רגילה במשך השנה, שזה עד היום היה רק חצי שעה או שעה, עכשיו ייתכן שבתוף שימפי א' בחודש תשרי זה יהיה 5 או 6 שעות ויותר. גם בבואך וגם בצאתך, עם מלא ניסיונות של השלוחים למיניהם שבודקים באמצע הדרך ושואלים שאלות לאלפים, ייתכן שיצטרכו ללכת הרבה ברגל. אז מה צריכים לעשות? אדם צריך לבדוק את עצמו. לאן אתה שייך? האם אתה שייך לאלו שמקללים וכועסים על כל השלוחים? או שאתה מסוגל להחזיק בדרך ספר של אמונה וביטחון, ובכל הניסיונות לשיר בשמחה, גם זו לטויבו, כי יוי סוסי בו מאיים השם, וכל מה דוד רחמונה לטבוביץ' שכתוב בגמור בוחז הסמך, זה לא רק היה בהיסטוריה של הסיפור של רבי עקיבא, זה כולל גם המצב שלנו היום. ואז אתה מרגיש שאתה חזק בזה, אשרי חלקך, מצוין. אז לפני שיוצאים לדרך הארוכה, נזכור, כמו שעושים רשימה וממלאים את המזוודות עם כל הצרכים הגשמיים, צריכים גם לבדוק האם הטעינו הסוללות, הבטריות בטעינה מלאה. איזה בטריות? תהיינו. האם העצבים עומדים להתפוצץ כבר בניסיונות הראשונות? ואם חייבים לנסוע, כי אין ברירה אחרת, אז יש עצה טובה, חייבים לעזוב את הבית. נוסעים לרבה, נוסעים להורים, בסדר. אז יהודי שמתחזק באמון וביטחון ומאמין בהשגחה פרטית, ההורים אוספים את הילדים עם בני הבית כולם, ולפני הנסיעה מסבירים בשמחה ובטוב לבב, ילדים יקרים, הנה אנחנו זוכים לנסוע, טרחה של מצווה לחגים הבאים עלינו לטובה ולברכה, נוסעים להורים לקיים כיבוד אב ואם, נוסעים לרבה, לראש הישיבה, למקום של הישיבה, כל אחד איפה שהוא נוסע. לא ניתן לשטן לקלקל לנו את שמחת החג, כדי שיקוים בנו ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. ומעכשיו ילדים יקרים, עד שנחזור בשלום הביתה בעזרת השם אחרי החג, נעשה תחרות, מבצע, בוא נעשה מצב, מי שיזכה לומר הכי הרבה פעמים גם זו לטובה, הוא יהיה ילד הכי מאושר. ייתכן, בעזרת השם, שהכל יהיה בסדר. לא עוצרים אותנו, אין שום תקלה. נודה לשם, זה מה, בטוח. אבל גם ייתכן ילדים שאנחנו מאחרים את ההסעה. כבר קרה כמה דברים. פעמים איחרנו את הנסיעה. אז ילדים, במקום לצוק אוי וי וי וי, אז מה תגידו? כולם שמחים ואומרים, נגיד, גם זה לטובו. וייתכן שלא נאחר את הנסיעה, אבל באמצע הנסיעה נזכר כל אחד ששכח משהו בבית. אז ילדים, מה יגידו? גם זה לטובו. ייתכן שיהיה פקק אדיר של עשרות ומאות רכבים באמצע הדרך. נו ילדים, אז מה יגידו? כולם שרים, גם זו לטויבו. ייתכן שהכל יהיה בסדר, אבל גם ייתכן שבימים החמים האלו, המזגן באוטובוס מתקלקל. אז ילדים, מה יגידו? גם זו לטויבו. עושים הכנה, מכינים את הילדים. כשמדברים מזה, זה יותר קל לקבל. באמצע הנסיעה רוצים לשתות, נכון? חייבים לשתות, בטח. יכול להיות שהכל יבוא בשלום, אבל גם ייתכן, כמו בדרך כלל, שבקבוק השתייה נשפח על הבגדים היפים של יוסלה ומנדי, ואז יגידו ילדים, גם זו לטויבו. אמא, תראי מה שקרה, ינקלה הקי באוטובוס, ודווקא עליי, על הבגדים הנקיים שלי. יכול להיות שלא, ויכול להיות שכן. אז מה יגידו? גם זה לטויבו. בעזרת השם נתפלל שהכל יעבור בשלום, הכל יהיה בסדר.
נו, הנסיעה עברה בשלום, ברוך השם. ליל ראש השנה, ילדים יקרים, מגיעים כבר בתחילת השנה, יושבים כבר אצל הסבא, מצפים ומחכים ועושים כל הסימנים לשנה טובה. ייתכן שילד אחד יצעק, אבא, כל התפוח עם הדבש נפלו על המכנסיים הנקיים שלי ונדבקו המכנסיים לכיסא. אז מה יגידו? גם זה לטבע. אמא, מה עושים? צועק מנדלה, אמרתי את היעי רצון של הסילקה, ובטעות אכלתי את הקטרסה. אז היא מחייכת. נגיד, גם זה לטבע. אבא, אחד הכדורים של הרוביה נכנס לי באף. אמרתי גם זה לטבע וזה עוד לא יצא. הרוביה לא יוצא מהאף. אבא יגיד לו, תאמר 7 פעמים גם זה לטבע, אחר כך השם יעזור שתעשה אפצ'י, ואז יצא כל אחרון אף. נו, עשית את זה? אתה רואה שהצליח. כך, עוד ועוד. פתאום צועק ילד אחד, מאמי, אמא, תראי מה שמנדי עשה לי. הוא זרק עליי רימון על הפנים. מה עשית לו? אני רק זרקתי עליו קלמנטינה. אומרת לה, אמא, לשני, אז תגידו ביחד אם צריך גם זה לטבע, הכל יהיה בסדר. מי שנכנס תשרי מרבים בגמזו לטויבו, התפיסו בגיליון של השגוח הפרוטיס, של יומים נוירואים, של תופשים פי א', הבאנו שם את החוכמה שלוימה של הרב הצדיק, רב שלוימה קלוגר, שהוא כותב שנשתדל בראש השנה לומר גמזו לטויבו, ויש בזה כוח שאפילו חס ושלום אם נגזר משהו לעצך הטוב, אז הוא אומר בזה שיהודי מתחזק ומוציא מהפה המילים גם זו לטויבו, ברוי ששולה, יש בזה כוח שבאמת יתהפך הגזירה לטובה ולברכה. ואז זוכים לכל טוב בגלוי, ככל שגדולים וחשובים הימים הנוראים בתשרי, כך גדולים איתם גם הניסיונות, ההכנות, הקניות, הבישולים, המאפייה, הבגדים היפים לכבוד יום טב, דירות ההכנסת אורחים. יש טענות של הרבה אנשים, שילמנו מחיר יקר ותראה איזה דירה לא נקייה קיבלנו. או מי מדבר כבר על ניסיונות בבתי הכנסת, נכנס יהודי מלא טענות כרימון, קניתי מקום אחר, כאן אי אפשר לשבת, כאן זה מדי קר, אז כאן, כאן אין אוויר, וכאן זורח השמש על הפנים שלי, כאן לא שומעים את החזן מספיק, כאן לא רואים את הבעל תוקע בפנים, כאן יושבים ילדים קטנים ומאפרים לי דופקים עם הספסלים שמה, כאן זה קרוב לנרות הנשמה, רק זה חסר לו שהנשמות יסתכלו עליו. והנה, ברוך השם, יש כאן מקום אחד עם כל המעלו, הוא ביום ראשון, וישב לו בנחת, הכל בסדר. ביום השני, החליף מקום אחר, רחוק מאתמול. וואו, מה מתברר? שהמקום שהוא חשב אתמול, שזה מקום הכי טוב עם כל המעלות, הוא מגלה עכשיו שזה היה בדיוק מול המקום של חמתו בעזרת נשים מלמעלה. שעליה נאמר, עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. והוא כבר נאשם ב-18 סעיפים של האשמות. כבר הגיעה התלונה עליו. למה הוא יושב כשצריכים לעמוד? למה הוא עומד כשצריכים לשבת? למה הוא נרדם 7.5 פעמים באמצע התפילה? למה הוא לא שר עם כולם במרש של ויסויו כולי עובדךו? למה הוא נשען על הסטנדר באמצע הקדושה? למה הטלית לא היה על ראשו באמצע נסנת תויקף? למה הוא חלם באמצע קריאת התורה? והעיקר, למה לא הזכיר את השם של השוויגר שלו במי שבירך? ועוד כהנה וכהנה ניסיונות לאלפים ורבבות עד כי אין מספר. העיקר לא צריכים לשכוח שאם הכל עובר בשלום ללא שום תקלות, כמובן שצריכים לברך את השם ולהודות לו שבאמת גם זו לטובה, הכל לטובו, כלל העולה. יהודי אמיתי שמתחזק בכל השנה באמונה,
ורוצה להתחזק עוד ועוד באמונה וביטחון, ורוצה להתחזק להאמין בהשגחה פרטית, ובאמת עדיין הוא מרגיש שאין לו כוחות לכל הממתקים האלו שהזכרנו, ראוי לו לקיים את הגמרא במסכת יבומס דף צדיק עמוד ב', שיש כוח ביד החכמים לעקור דבר מן התורה, וחז"ל הקדושים אומרים לו, שב ואל תעשה. אדרבה, שכרו יהיה כפול ומכופל. ואילו המלאכים הטובים שנבראים ממניעת הכעס וממניעת הטענות וממניעת הקללות והמחלוקות והצעקות למיניהם, זה שהוא שותק, מזה נבראים מלאכים טובים ובריאים, וכל אלו ימליצו עליו בתוך ביתו את כל שפע הברכות וכל הישועות, ברכות והצלחות עד בלידי, שנה טובה ומתוקה, שנת עושר ועושר עם כל הפירושים, שלום בית, חינוך למידות טובות, לשם ולתפארת, נחת ברוכניס ובגשמיס, כסי ובחסים הטובו, בבריאות הגוף והנפש, בשמחו רבו, אשתו בגלו בזמן קורי ונעימה, אומן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 1-6-4-6-5-8-5-2-9-7-9, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-3-6-9-6-7-6-6.